אשריכם צדיקים, אשריכם, ידעו שספר דברים זה האור הגדול, האור הגדול והישועה הגדולה. שאלו אותנו שבוע שעבר, אדם שרגיל ללמוד תורה ורגיל יש לו סדר יום קבוע, האם ילמד מהסדר יום קבוע או ספר דברים? אז חשבנו לומר, ודאי שילמד ספר דברים. א', זה ממתק את הדינים. ב', זכרו תורת משה עבדי, זוכרים את התורה של משה רבנו. ג', הגמרא בברכות אומרת, חסידים ראשונים היו שוהים שעה לפני התפילה ושעה אחרי התפילה. ככה שעה לפני שחרית, שעה אחרי שחרית, שעה לפני מנחה, שעה אחרי מנחה, וגם בערבית, שעה לפני ערבית, שעה אחרי ערבית. אז הגמרא שואלת, רוב היום עסוקים בתפילה ובמה שהם היו שוהים לפני התפילה ואחרי התפילה. תורה מטה עליה. מתרצת הגמרא, תורה מתברכת בבני מהם. מה פירוש תורה מתברכת בבני מהם? מתי שהם באים ללמוד גמרא בזמן שיש להם, יש להם סייעתא דשמיא ומבינים מהר את התורה, מבינים מהר את הגמרא, ויש להם ברכה בעמלם, ברכה בלימוד התורה. מי שלומד ספר דברים בשבת, בהמשך השבוע או מתי שהוא לומד תורה, יש לו ברכה בלימוד התורה והכל מגיע אליו בקלות, בברכה, בשמחה ובישועה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולם ישועה ושמחה וברכה והצלחה, יהיה שבת שלום, יהיה בשורות טובות, הקדוש ברוך הוא ימתק את הדינים ונזכה כולנו לגאולה שלמה בקרוב.